ממצא מעניין שמצאו אותו באתר כי לשם המלוכה, זה מופיע ביוטיוב תחת האטום בצונות התורה שכה זכריה ביאטום וכו', כל טבלה מעניינת שמלמדת על מה שאמת התורה אוסרת, מחמירה מאוד במשכב זכר, ומעניין, הם מצאו ממש פעם אחת בתורה משכב זכר, ויחד עם זה הם מצאו ממש אטום בהגבלה עם איראן, ממש מראה שהסכנות גדולות. כמובן שאיסור משכב זכר זה קראת, אפילו המילה קראת מופיעה פה, אפשר להיות המילה קראת, זה ידוע, זה מה שהתורה אומרת. והמעניין ביותר זה טבלה שבאמת מלמדת עוד יותר על העניין הזה, ופה מופיע מה שהם מצאו, באתר כי לשם המלוכה, מופיע פה, כפי שרואים פה, משכב זכר, אבל האטום מופיע פה, מעניין גם טרור, ראינו פה, איראן, ומעניין שכל זה איום, כיוון שהיא מאיימת, איום של איראן, ומעניין שפלישתים, לא ספק, הרבה צרות מהם, שהטרור בא מהם, מה שמאוד מעניין, שמופיע פה אובמה, ידוע שאובמה לצערנו, הוא שהביא להסכם הזה, באמת, כפי שאנחנו ראינו בה במקומות ש... כל הצרות שבאות מגמדות שאנחנו בתקופה שעומדים לפני המשיח, ולכן לצערנו, כל מה שרואים, ההתנגדות, היא באה כנגד זה. כן, טבלה מעניינת ומראה על חומר האיסור הזה.